טוב ליאמי, אז אני אגיד לך עכשיו משפטים, ואתה רק תשלים אותי, בסדר? לפי מה שאתה חושב. איך יצאת לי כזה? ילד מקסים ונהדר. כל הילדים הם ילדים, ורק אתה? ילד מיוחד. תכף כשנחזור הביתה, אתה תקבל? סבא וסוני. שעה בסוני. תסתכל על עצמך, אתה נראה כמו? הבן אדם חתיך. כמה פעמים אפשר להגיד לך? שאני ילד מקסים. אני מסתכלת עליך וחושבת שאני ילד ממש טוב. אתה יודע מה אתה בשבילי? ואיך העולם? גם כשאני כועסת עליך, את לא כועסת עליי. אני בשבילך מלך העולם, והיא מלך העולם. הוא לא חתיך.